ראית איך לקחה סלטים? ראית את הכתבה? 23/7, בוא'נה, יש פה עצרת מחאה מחר ב9, אתם באים? אני בא, אתה בא? בטון תראה אחי, בוא'נה, אני אומר לך. בטון עושה ברזל, אני מצלם. שימו לב מה יש בתל אביב, טבריה. תל אביב וטבריה. יום שוט, אתה מצלם, אתה רואים האוהל המטורף. איזה מטורף. יום, תראה איזה שיעור, בוא'נה, יש חופיות. תראה איזה תקלושנת, זה כל החוץ שלה בחוץ. ראית? תראה, הביאו ספה וזהו. בוא'נה, אני מראה, אני נגנב. אפשר לעשות אותו ליד, שיראו את האוהלים. שון, צלם את הלואה איתי רוטשילד אחרי זה ברחוב. איפה זה? הם הדביקו את זה על השלטים. תראו מה הולך בתל אביב. אני מעלה את זה לפייסבוק. יואו, אחי. זה גם מתלהב, אחי. איזה אנשים. תום מסתכל מהמצלמה, אתה יודע, הוא לא מסתכל. תום כלכלי. רגע, בוא נראה אם זה הדביקו על זה רחוב לואה איתי רוטשילד. הנה, כן, אחי. הנה, בוא נצלם את זה, רחוב לואה איתי רוטשילד. עומרי רוצה לעשות כתבה.